אמנם הגעתי עם הרבה רוגע, אבל בכל זאת אני מתרגשת. וחשבתי על המילה הסגולה, וחשבתי שהיא בעצם איזה משהו שהוא אוצר, איזשהו אוצר שיש בנו. וחיפשתי את הסגולה בי, בתוכי, מה זה הסגולה הזו? ואז נזכרתי שבעצם אנשים הרבה פעמים אומרים לי, את רגועה, יש לך איזה שקט נפשי, את חוזרת לסנטר מהר. אז התבוננתי בזה, וחשבתי, כן, לאורך כל שנות החיים שלי, כשהיו כל מיני אתגרים בחיים, אני פעלתי מתוך איזשהו מקום פנימי, ממקום של רוגע, והבנתי שמקור הכוח של הרוגע הוא בעצם מניע לפעולה. ואני אסביר את זה יותר דרך סיפור, משהו קרה לי. זה רק להסביר גם את המקום הזה של הנוכחות באותו הרגע. ולפני הרבה הרבה שנים, אני ושתי הבנות שלי, הלכנו לקניון עזריאלי בתל אביב. והבנות שלי הם היו בגיל בית ספר היסודי, אני לא זוכרת את הגילאים, אבל זה, הבית ספר היסודי זה היה הסימן, והבת הגדולה שלי אמרה לי שהיא רוצה לרדת או לעלות במדרגות הנאות, ושאני ושהבת הצעירה יותר, אנחנו נשתמש במעלית, וניפגש איפה שהמעליות. ומאחר והיא ילדה אחראית, אז לא הייתה שום בעיה. ו... ואנחנו שתינו מחכות, הבת הצעירה ואני מחכות שהיא תגיע, והיא לא מגיעה, ועובר הזמן, והיא לא מגיעה. ואז אני רואה בצד חנות לא רחוק, ממש של חנות צעצועים, ואני אומרת לבת הצעירה שלי, אני אומרת לה, לכי תבדקי, אולי שם. למרות שבמחשבה שלי אמרתי, לא הגיוני שהיא הגיעה גם לפנינו, גם הספיקה להיכנס, וגם למה שהיא לא תחכה לנו וניכנס ביחד. ועכשיו הבת הצעירה אומרת לי, לא, אני לא רוצה. ואני הבנתי אותה, כי אם אחותה איננה כרגע, ואנחנו לא מוצאות אותה, אז חלילה גם לה זה יכול לקרות. ואז ממקום של שקט, אני אמרתי לה ברוגע ובאסרטיביות, את עכשיו הולכת, נכנסת לחנות לבדוק, אני לא זזה מפה, וזה היה מספיק. המקום הזה, השקט הזה, הרגוע, זה היה מספיק בשבילה, היא הלכה, היא כמובן יצאה בלעדיה, ואני עוד לא הספקתי יותר מדי לחשוב, אבל עדיין הייתי במקום הזה של הסנטר הרגוע, אני רואה מרחוק, אני רואה איש ביטחון, אז אני מסמנת לו ככה עם היד, וקוראת לו שהוא יבוא. עכשיו, שנייה לפני שקראתי לו לבוא, חשבתי אולי אני אגש אליו. עכשיו, אם אני אגש אליו, אז אולי הבת כבר תגיע, והיא לא תראה אותי פה, ואז שוב יהיה כזה מין סוג של אחד מחפש את השני, אחת מחפש את השנייה. אז הוא הגיע, ותיארתי איך היא נראית, מה היא לבשה, ואחרי איזה 2 דקות, זה היה ממש ממש מהר, הוא הביא אותה. עכשיו, באותו רגע לא חשבתי על שום דבר אחר, כי זה כל כך היה טבעי לי, ש... שככה אני מתנהגת. כאילו, זה בסדר, אין בזה, זה חלק ממני. אבל עם הזמן חשבתי על מה שהיה, ואז הבנתי מה בעצם הפעולה שהייתה. כי ממקום של רוגע, ממקום של נוכחות של הרגע הזה, יש בזה הרבה כוח שמאפשר פעולה. כי בעצם את כל הרעשים שמתי בצד. עכשיו, שמתי אותם בצד ממקום שאני לא מודעת לזה. פשוט זה לא, כדי שאני אפעל, הייתי צריכה לשים את כל הרעשים האלה, את כל הפחדים, את כל ההיסטריה, את כל החששות, את כל הרגשות האלה, שהם בעצם מחלישים. וברגע שהם מחליש, אני פחות יכולה לפעול ממקום של בהירות, ממקום של
פעולה שאני יכולה לעשות בצורה הכי מיטבית. ואני חושבת שבכל אחד, אני לא חושבת, אני בטוחה שבכל אחד יש את איזושהי סגולה. ואני יכולה להגיד לכם גם שבסדנאות שלי, שאנשים ממש מעידים שהם חווים רוגע, שלווה, איזה משהו שהוא, איזושהי הרגשה מאוד מאוד טובה. אז אני מציעה לכל אחד להסתכל על המקום הזה, שיש לו את היהלום הזה של הסגולה. תודה. או, את אני שמעתי יחד איתך את הסיפור, ואומנם אני כבר ידעתי שיש לו סוף טוב, אבל זה באמת לא רחוק מלהיות טריוויאלי להישאר ככה במצב הזה. ובאמת הדרמה זה הכי בקלות להיכנס אליה. נכון.